העצמות שלנו בת 70, זיכרונותיה צרובים בנו. בנבחי העבר עדיין אנחנו מחפשים אחר המאחד והמשותף, ולאורך הדרך, האם זכרנו את כל מה שרצינו לזכור? האם יש כאלה ששכחנו קצת מאחור? איך נראית ישראל? איך נראים הישראלים בעצמאות 70? לא תמיד יש צורך בתשובות לכל השאלות. ברחוב העצמאות 70, התשובות פשוט מביטות בך. ליטה ברזון, בת 27, מקריית אתא. וואי. אני לא בת 27. אני תקועה. אני בת 29. אני פשוט לא רוצה להגיע ל-30 כנראה, זה נתקן. העצמאות שלי התחילה ביום שהילדה שלי נולדה. שם התחילה העצמאות שלי. שם הבנתי ש... אני אדון לעצמי, ממש אדון לעצמי. זה אני, ההחלטות שלי, הרגשות שלי, ושום דבר מסביב. פתאום כל החיים נפתחו בפניי ככה, על מגש של זהב כזה. תבחרי. מה את רוצה? יש הכול. אני לא בן אדם של פוליטיקה, לא מעניינתי, לא מבינה בזה גם, ממש לא. אבל אני מאוד אוהבת את המדינה שלי. אני מאוד אוהבת את המדינה שלי, אני מאוד אוהבת את הדגל שלי, אני מאוד אוהבת את ההמנון שלי, ו... לא יודעת, ברגעים קשים כזה שאת שומעת את ההמנון ואת רואה את הדגל, אני משהו בתוכי כזה בוער החוצה. קודם כל, יש לי שרשרת שאני לא מורידה אותה, שזה גם מפת ישראל. שרשרת שמלווה אותי כל הזמן. ויש לי גם קעקוע שעשיתי במלחמת צוק איתן. שזה אומר עליי הכל. מה היה בצוק איתן? פה הייתה תקופה שבאמת גיליתי את אחי לראשון, אז זה היה החיבוק הראשון שלי עם אחי בכל חיי. מאוד התביישתי מאחי בתור ילדה. אז אף פעם לא היה בינינו דיבור. כשהוא היה במלחמה, אז פתאום... משהו נפתח בינינו. ואז בצוק איתן הוא יצא למילואים. והיה לי נורא קשה עם זה, ואני זוכרת שממש ישבתי מול החדשות, וכאב לי על כל מי שהלך ועל כל מי ש... ואני פשוט יושבת ואני אומרת, הלוואי ואכלתי להיות שם. זה ספציפית, זה היה רגע שבו הבנתי ממש שזה הבית שלי. מה קרה לזה? אח יאללה. תראה כמה מספרים. אמא, הורידים מתנפחים לי, לא צריך, איי, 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 איי. גם בורד ביחידת החילוץ. עכשיו הוא יוריד את זה לבד. יאללה, שליסל, בוא נראה. יש את הימים האלה שהם... ימים מבאסים כאלה, אז... לפעמים הלהשתחרר שלי זה לצאת למשמרת, זה להגיע למישהו שאני יודעת שעכשיו הרבה יותר רע לו ממני. ולשים ככה את כל החבילה שלי בצד, את כל הבאסה שלי בצד, ולשנות את הפאזה. עכשיו זה רק הוא. זה מה אני יכולה לתת לו כדי לחזק אותו. אני
אני שמה את המדים, אני סוג של ספיידרמן, אוטומטית הביטחון שלי עולה, ואני די בולטת בשטח, ואני כל יכול. אני כאילו סוג של חסינה, למרות שאני לא באמת חסינה, אבל זה סוג של... אני יכול. 5326 בדרך ליורו. אדם ובהמה, בשר רוח ונשמה, גדווה עצם וכרמה, דמו צלם ורקמה, עוד לבל דמה, חידוש בני אדמה, תראות עצי נשמה, יקבים וכמה, שקמה לטבל המסוימה מטרות עוז לסממה נשייה לקיימה שיחים לקוממה עדנים לעצמה פרחים לעצימה צמחים לתשמה תוארים לזרמה רביבים לשלמה שתייה לחוממה תלויה על בלימה מה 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 הלו, תחילה. מה העניינים? החיים יפים למי שיודע לחיות אותם. הגיל זה לא קובע, הראש קובע. במה אתה עובד? אני שיפוצניק. מי שייצר מטוסים יש לו כל המקצועות יודע. ואני עושה כל המקצועות אני עובד, שביטוח לאומי ישמע גם כן, כי אני עובד הכל. חייבים לי ביטוח לאומי 30 שנה עבודה, פנסיה הם בפיגור שלוש שנים רטרואקטיבית, לא נתנו לי, ואני חי על 1,700, זה רק קצבה בשביל זקנה, ואני עומד. וכמה אתה ממלא כל יום? לא טוב. מי שנכנס את זה לא טוב. בערך 200, 250 שקל, צ'אנס, ווינר, כמובן. זכית? עוד לא בדקתי, לא נתת לי לבדוק את הצ'אנס, אני אבדוק אחר כך. קודם כל זה יותר חשוב מהצ'אנס, לשמוע. אבל פעם זכית? אני, כן, לפני 3 חודשים. וכמה? לא, אם הייתי חייל ביטוח לאומי, לא הייתי משחק כל סיבוב ב-100 שקל. שקל. מתי התחלת? וואלה, זה 10 שנים, צ'אנס ווינר 10 שנים. קצת זה נקרא לזה דודה בעיראקית, כמו נרקומנים מזריקים. את יודעת מה מזריקים? מזריקים לגוף. אני מזריק ניירות. מה הרגע שהרגשת עצמאות בחיים שלך? עצמאות וטוב. הרגשתי שאני בתעשייה האווירית, יושבת עם מהנדסים, מתכנן, הצעות ייעול, עבודה. את רואה את הלוי, בלוי שיצרו אותו, אני בכיתי בבית, אשתי מסתכל על הדמעות, מה אתה בוכה? את רואה בשמיים, בטלוויזיה הראו את זה איך שמתדליקים את הלוי. דמעות ירדו לי, אני אמרתי לי, מה אתה ילד? על מה אתה בוכה? אתה רואה, אני לא אמנתי בידיים, אני יכול לייצר משהו שיכול לטוס בשמיים. עובד שם, מרוויח טוב, בית אוטו קניתי לי, אמא ולאשתי עזרתי בבית. אז היה לי הכל, הרגשתי שאני שווה משהו. אז החיים, את יודעת, לפעמים בא לך מכשולים, כמו אישה, אם היא לא טובה, זה מכשול. אז נפלתי פעמיים ולא התייאשתי, הייתי במצבים של משבר, עברתי אותם. התחשלתי, איך שאומרים, ואם אני מחושל, אני יכול לעשות היום יותר מה שעשיתי לפני 40 שנה.
לי זה אדגרד, אבל ההורים שלי החליטו שקודם כל יהיה לי כינוי, ואחרי זה יהיה לי שם, אז היה קודם כל אדי, ואז אחרי זה הם חיפשו לזה איזשהו שם, אז זה אדגרד. איפה ישדרו את זה? בערוץ כאן. יש ערוץ כזה? אה? לא סגרו אותם. את כאן, לא. לא, בסוף פחו אותם. כן. אתה אומר את זה כאילו זה טריוויאלי. מדינת ישראל, מה אתה רוצה? הכל פה טריוויאלי. אני יכול להגיד שנגיד, אצלנו בברבריה יש לנו 40% לקוחות שהם מוסלמים. יש לנו יהודים, יש לנו נוצרים, יש לנו בהאים. יש לנו באמת הכל, וזה כל כך מדהים לפגוש את כולם באותו מקום. זה הולך יום בבית סוהר, יומיים לנהל. הכוונה למורה נהיגה, כן? סרדו שיקף אותי לסיבור. אם היינו לוקחים מספרות של פעם, אז הייתם רואים אנשים יושבים פשוט, אנשים יושבים פשוט ומדברים. לא בהכרח באים להסתפר. היה לי פה פעם עולה חדש שפשוט הוציא מחברת והתחיל לעשות שיעורי בית מאולפן. והלקוח שלידו פשוט התחיל לעזור לו. וזה היה כזה, וואו. Considering the fact that you got Trump on the throne right now, all I can tell is that I'm watching the news from that one time another, and man, I'm shocked. But unfortunately, there is a majority of stupid people in the States, so it seems, you know? I'm not saying anything about the choice with Hillary, you know, because she's a psych, but not less, but... Huh? Vladimir is a name of a friend, you're right. כן, זה שם גם... כן. ולדימיר זה שליט של העולם. ולדימיר זה באמת שליט של העולם? עכשיו אני מבין את כל זה. וואי, נכון. עכשיו זה סופר מובן. כן. אמיר עבוד, אמיר לא קשור. אמיר עבוד? הוא ברדו מלחיפה, אני. כיף? יאללה, לא דעמי, בערך שחבר. لا انا فكرت انه هو ابن عمه هو عشان عبود برضه في كثير عبود في بشطه ليفي بعرف عبود صبيتين هذول قبل فتره امي انطفت بتعرف ان برضه من عند عبود في صار في كثير عبود חושב שרגע העצמאות שלי זה היה ברגע שפתחנו את הסניף הזה, שאני בעצם מנהל אותו ואני עובד איתו. אני עובד בו כל יום, עם החבר'ה שאני בחרתי לעבוד איתם, זה הרגע העצמאות שלי. אדי. היי. מרחבה, חביבתי, וין המאמא? מאמא מוג'ודה? חליני אחכי מה? הלו, אמרה, כיפיק, חביבתי? כן בדי אחכי מהי כשוויה, שוב כיף סחתיק אליום. عشان امبارح ما عملنا شيء يعني متامن الوطني بس من الوعده بس لازم نستنى شوي نشوف شو بده يصير باي حبيبتي باي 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 ايفا مكان شو تخوا لاجد زو عصموت لي اي صفك شي كلكليت ليتس فيس ات ان صفك ولما عصموت الكلكليت كي يمن مخلطه اني ورصه لاصوت ات ا ب و ج ومربيت الدوارين الا لدورشيم كما فونتين كدي لزوز مكان افيلو لنفلون دبرت على تيولين بخول افيلو لزوز مكان لتلصت الشني של חיפה يم يدها انا مسكت ات لو زاز ويش لك ويش لك ايشور الكخ شזה نشلح الي لا هنا غروه مؤد انت تسي لي توبه בבקשה, תשלחי לי העתק מאותה החלטה שלא התקבלה, כדי שיהיה לי את זה כאן לצרכי מעקב שלא מחר יבואו יגידו שהגברת הרירה לא מופיעה לדיונים, שזה אוי ואבוי. אני הייתי לשעבר פרקליטה בחירה בלשכה המשפטית של המוסד לביטוח לאומי, למעלה משבע שנים, ובאיזה יום אחד שאני יושבת בלשכה, מזמזמים אליי מלמטה מהביטחון, שמישהו הגיע ומבקש אותי. מגיע איזה קשיש ואומר לי, הנה, זה המכתב שקיבלתי על כך שיש לי חוב של כמה אלפי שקלים לביטוח הלאומי. הוא מתחיל לספר בקצרה את הסיפור שלו. שמעתי את זה וראיתי את המכתב הזה, כבר הייתי, הצטערתי על היום שבו נולדתי ושבכלל הייתי חתומה על המכתב הזה. לקחתי ממנו את הנייר, אומרת, תשמעי, אין סיכוי בעולם שאני במצבי את זה יכול לשלם. אמרת לו, יא עבדאללה, קח את עצמך, תהיה לי בריא,
סע לשלום, ואני אשלם את, את החוב הזה. וזה מה שעשיתי. שילמתי את החוב בעבורו, לביטוח לאומי, הסדרתי לו את כל העניין, ועליתי לראש הלשכה דאז, אמרתי לו, תשמע, זה לא בשבילי. אמא, אני מזכירה לך שזה, ששבוע הבא יש לנו את התור לאורתופד, אמא. כן. לגב, לראות מה קורה עם העניין הזה. אמא, צריך להתקשר לזה, לרופא, לברר את התוצאות של, של הבדיקות דם. אני, כן. שבוע הבא אני אלך להביא את התוצאות של הצפיפות עצם גם שעשינו. אני עשיתי החלטה מודעת, בגיל צעיר יחסית, שאני מקדישה את חיי שלי לאימא שלי. להקדיש לאימא זה אומר, לפחות את ארבע פעמים בשבוע שאני נמצאת איתה, לפחות, זה כל סופי שבוע, כל החגים. זה אומר שאני באה, מרגע שאני מגיעה הביתה, אני רק מחליפה את המחלצות, ואני מחכה עם המפתח ביד או מה שלא יהיה, מה את רוצה, אישה יקרה, מה בא לך לעשות? אם זה לתת לסמטאות של העיר עתיקה באקו, אם זה לנסוע לאחד הכפרים מסביב לטייל, אם זה שנשב ביחד ונתפור לנו, מה בא לך לעשות? מה שאת רוצה, אני כאן. מה, אין שום דבר אחר. מה, זה לפצות אותה על משהו? בוודאי שכן, על כל ההקרבה שלה, בוודאי. לא היו לה חיים קלים בכלל, לא לפני שהכירה את אבא שלי וגם לא אחר כך. היא די ככה הייתה בבית לבד, אבי היה מביא את כל אנשי השבק וכזה כזה בהתראה של שעתיים ורבע לפני 30 איש בבית לארוחות מכאן ועד, אני לא יודעת מה. הייתה ממש שפחה, ממש שפחה, ללא זכות דיבור. הייתה רק מבשלת, מגישה, והולכת אחורה כמו איזה פאטמה, יושבת לחכת שיקראו לה. וואו! מה, איזה צבע, אמא? תגידי לי מה דעתך. את יודעת. תראי את זה, אמא, מה את אומרת על זה? את חייבת להודות שהוא... זה יפה מאוד. לא, הסגנון שלך. לא, לא, סגנון זה כאילו פחות מתאים לו. את נראית כמו... יצאת מז'ורנל של דיור. זה הז'ורנל של שוק הפשפשים. הייתי אתמול בויצו. אחלה דברים יש להם. תאמין לי, אני מעדיפה לקנות שם ולא בכל מיני פנסי פנסי שופס שאין שם. שום דבר... איכותי. ושאת הולכת לישון אצלה, את ישנה איתה באותה מיטה? בוודאי. מגיעה השעה של השינה, ואנחנו כבר מתחילות לפייק זו עם זו, היא מפנה את המקום במיטה, אנחנו מתכסות, ואנחנו ישנות מחובקות. גם בשבתות שאנחנו ביחד, מול הטלוויזיה, אנחנו רואות טלוויזיה, אנחנו שוכבות מחובקות זו עם זו. אפשר לשבת לראות טלוויזיה ביחד, לא צריך מחובקות. זה חייב להיות מחובקות. אפילו מוצאים לי כאלה מחשבות כאלה בראש, שאני נזכרת באותו פעם שדפקתי בדלת, באתי הביתה ולא עניתי, אמא. אני זוכרת, וקראתי לג'ו והכל. הרגשתי שבאותו רגע, כאילו כל אדם... חרב עלייך, כל אדם, כל אדם... ירדתי במכה אחת, כאילו, לרגליים, אמרתי, אני לא יודעת איך היה ייראו, אם כאילו את לא תהיה שם... אמרתי לך כבר אז, טוב עליהם. את צריכה להיות מוכנה לזה שאני לא אהיה פה forever. אני לא אהיה פה. זה לא תלוי בי, די. אבל תמיד תהיי שם, איתי, נכון? טוב עלי. אני אהיה איתך גם כשאני לא אהיה. לא, אימא לא אהיה. אהי שם! Somewhere over the rainbow. מקסים. לא זוכרת את המילים, אבל. כן, גם אני לא זוכרת. אבל המנגינה... זה לא סתם בית, זה הבית הזה, זה הביטחון שלי, זה הילדות שלי, זה הסיפור חיים שלי. כל החוויות שלי סביב הבית הזה. כאילו, אם אני חושב למכור או לעזוב, לא, אני, הבית הזה זה העולם שלי פה, ואני אעביר את זה גם לילד שלי. ו...
הייתי רוצה שיעביר גם לבן שלו, שזה ימשיך דורות, משפחת כחלון, שיהיה פה. אני הבן לזקונים, אני 11. יש נכד שהוא יותר גדול ממני גם. מה זה להיות בן זקונים ל-11 אחים? כולם קוראים לי, האחים שלי קוראים לי שאני המפונק. גם הייתי הילד המועדף של אמא שלי, אז... וגם אם סיפרתי לך שהתגרשתי, אז הייתי לפעמים יוצא לבלות, אז הייתה מחכה לי ב-12, 1 בלילה, כאילו, דואגת לי. אז הייתי אומר לה, כאילו, אמא, אני גרוש עם ילדים, מה נתקע לי בחוץ, כאילו, את כבר... העצמאות הכי גדולה שלי זה היה שאמא שלי נפטרה, וזה כאילו, פה יצאתי ממש לחיים לבד. למרות שהייתי גרוש עם שתי ילדים, אבל פה ממש חבל הטבור, חתכו את חבל הטבור. אתה זוכר שבכיתה א', אני חושב, הייתי מגיע והייתי רואה את אמא נותנת לך בקבוק עם מוצץ, עם חלב. בכיתה א'. בכיתה א', היית לוקח את המוצץ עם הבקבוק. את זה אני מכחיש. זה אני זוכר, בכיתה א'. והיית נותן לך את הבקבוק הזה כמו תינוק, היית גומר אותו ורצה בית ספר. לא, הייתי צריך לגדול, שמע, מה... אתה למעשה גדלת יותר עם הנכדים. הנכדים, כן. מה שאתה גדלת עם בני, עם אופיר, עם ליאור, עם רמי, עם ירון. כן. כי ירון יותר גדול ממך. ירון יותר גדול ממך. בכמה חודשים, אני לא זוכר. כן, וסיפרו לי כאילו שאמא הייתה מניקה אותו, כי למרים לא היה חלב. כן, אני זוכר. אז שתינו היינו ניקים ביחד. ואמרתי, וואלה, הוא היה לוקח לי את האוכל, עד היום אני מסוכסך איתו. הייתי צריך לגדול יותר. הבית הזה בשבילי הוא... זה זיכרון ילדות שהוא לא ימוחק עד נשימתי האחרונה. אני כל פעם שיורד ואני גר פה לא רחוק, זה ארבע בתים, אני יורד עם האוטו, יש לי בת שגרה לא רחוק ממני. וכל פעם שאני יורד אני כאילו ההורים שלי פה. לוקח לי קצת כמה לקלוט שהם כבר לא פה למעשה. אני מדמיין אותם, אני עובר באוטו ואני... הם היו יושבים ומשחקים דומינו. תראה אותם יושבים, וכל בנימין הכירה אותם, משחקים דומינו, והיא הייתה מעלימה לו דברים, והוא היה כאילו לא... אני מדבר על זה עכשיו, וככה קשה לי. איזה כיף לחשוב על העבר. אם אני אספר לך קצת על הילדות שלי, הילדות שלי הייתה ילדות קשה. אני מדבר איתך הכי פתוח. זה 5 שנים מוסדות ועוד 10 שנים בתי סוהר. אז הילדות שלי כמעט ולא פרחה פה. היא פרחה רק במקומות לא רצויים. היום אני רגוע, אבל... מה, היית מוסרד? לא, הוא כבר צוחק, תודה לשם. גדלנו באותה מונטפיורי, אני מבין. סאסי. מה, סאסי היה מופרד? אומרים ככה. אל תשאילי. מופרע, מופרע. ועכשיו בדיוק דיברנו על זה בדרך, אני והוא. אמרתי לו, אני אין לי לוחת, לא של ריביות, ולא של סמים. כן, אמר לי עכשיו... בדרך שאנחנו מתהלכים לפה, אמרתי לו, אני יש לי שתי דברים שאין לי חטא בהם. אומר לי, מה? אמרתי לו, לא סמים שמכרתי, ולא... ריבית שמכרתי. אז על מה ישבת? אלימות. קצת יריות פה, קצת יריות שם. זה גיל של הטיפ 16-18. אבל תודה לשם היום הכל מאחרינו. מי בעצם עזר לך? אולי גם עבדתי אצל דני. בתור ילד, וואלה. אולי עבדנו, אני עובד, כן. מה יש לו? זה דני עמבה. אני מייצר עמבה. וחמוצים. אני היה לי מבחר כזה באזור מסוים שהיה מאפייה של לחם שם. היו באים ילדים בגילו, קונים חלה מהמאפייה ובאים אליי. עכשיו אנחנו עיראקים אוהבים עמבה. פוצחים את הלחמניה, את החלה, לשתיים, דני, שים לנו עמבה. ברצון, באהבה, הייתי עושה להם את זה. ואני רואה איך הם אוכלים, הילדים הקטנים האלה. בשבילי זה היה תענוג. ממש תענוג. כאילו הם אוכלים סטייק
בחלה. אין. אין דבר כזה. אין. איך יצאת מזה? לא יודע להסביר לך את זה. אולי שהתחתנתי? יכול להיות. אומרים, בן אדם מתחתן, מתמתן? יכול להיות מזה. ואחר כך התגרשתי, ונשאר הכל אותו דבר. מתי התחתן? ב-2005. איזה ירושלמית. התחתנתי איתה. הייתי עובד בשוק מחנה יהודה, וב-2010 החזרתי את הציוד. קצר, 60 חודש. אתה אומר 60 חודש עם אשתך כאילו ישבת בכלא. אני מרגיש את זה בצורה. אני קורא לזה בצורה. היום היא לא נותנת לי לראות את הילד שלי 5 שנים. תודה לשם, ואני גם לא... ככה אני לא עושה לה, גם לא מתקשר ולא אס-אמסים ולא כלום. יש עורכי דינים שהם מטפלו בכל. ולא להרים... לא ראית את הילד שלך? כן. ראית דבר כזה? והחוק עם האישה, והכל איתן, והכל איתן. מה קורה, נסיך? והוא בן 12 עוד שבועיים. איפה הרגשת שזאת העצמאות שלך? שזה העצמאות שלי. שאמרת, זהו. אני חושב שעד היום אין לי עצמאות. אני עונה לך על השאלה, אני חושב שעד היום אין לי עצמאות, נשמה. אתמול היה יום האהבה, והתאהבתי בה, התאהבתי באשתי בגיל 16 וחצי, 17 וחצי התחתנו, ו-18 וחצי נולד הבן הבכור שלנו. כל שנה אתם חוגגים את יום האהבה? כל שנה, כן, בהחלט. כל שנה אנחנו חוגגים. צוחקת עליך. נו, אז מה? אבל אנחנו חוגגים. ואהבה לא פגה אצלנו. בצלאל. אף פעם. בצלאל, תפסיק. למה? בצלאל, עד לפה. די, מספיק. בסדר. אז את לא צריך לעשות הצגה. זה לא הצגה, זאת אמת. העיקר שאשתי נראית היום... די, נו. 10, נכון? 12. אני חייב לנגן את המנגינה אחת. רק את המנגינה הזאת אני נגן לך. אין להם זמן. זה למדתי מאבא, זיכרונו לברכה. עכשיו לתתם קונצרט מספיק לי, שמעו אותך מנגן. מה זה עושה לך שאתה מנגן את זה? זה מה... זה, אני מנגן היום גם במועדון של ניצולי שואה. ישנם שם מורה למוזיקה מרוסיה, ואני מלווה אותה כל הזמן. אני לא למדתי למעשה ברומניה, כי הייתה מלחמה והיינו תחת כיבוש גרמני, והלכנו עם הטלאי הצהוב. אבא אמר, אנחנו חייבים לברוח, אחרת יארגו אותנו. והיינו בערך שנה וחצי במחנה, במחנה הזה של, של הפליטים. ויום אחד הגיעו שליחים מקנדה, רצו בעלי מקצוע לקנדה. ואמרו, מי שרוצה לנסוע לקנדה, אנחנו רושמים אותו. אבא שלי לקח את הניירות והוא אמר, רבותיי, רק הרגע אנחנו לא מזמן ברחנו מהגרמנים. מהגויים, אנחנו לא נוסעים לקנדה, לקח את כל הניירות,
אבא שלי היה ציוני גדול, וקרא אותם וזרק אותם לפח, ובזכותו אני יכול לאשר היום שאני בארץ. ותודה לאל, תודה לאל שהגענו לארץ אחרי 2,000 שנה. זכינו. אמלי אנליק יונוס, עשה פי כמה גדול סכום כל איברי הסדרה, יעני אל-אס, הדה, מסכום האיברים הנמצאים במקומות הזוגיים. עוד פי 3. אחלה זה מפי הדה, יעני. לא, משמע עם הדש. פי כמה? איזה נדות למעי? פי 3. פי 3. מתמטיקה זה מקצוע יבש. כאילו, וזה, את יודעת, כל משוואות ומספרים ונעלמים וזה. ואם אתה נכנס לתלמיד עם מקצוע כזה כיבש, עם... שרק בוא יאללה, נלמד ונמשיך, זה לא יעבור. כדי שבן אדם יצליח, הוא צריך לאהב את המקצוע שלו. וזה מה שיש לי. יאללה, ענף סלישי, נבדה עד הסוער. ווין אל נתחל תני. וכמובן, כל הדור. יאללה. חלי לי ואחד, תשוב. אני קודם כל בגן חובה הייתי בגן יהודי, אז רכשתי את השפה משם. וכל הזמן הייתי משחק עם השכנים שלנו, שהם גם ערבים, גם יהודים, וכולם ביחד. אז לא היה לנו את הדברים האלה של, אתה יודע, זה ערבי לא לשחק איתו, זה יהודי לא לשחק איתו, פשוט. דווקא היינו ביחד כל הזמן, אפילו בזמן המלחמה, במלחמת המפרץ ב-91, ובוא נגיד ב-2006, אתה יודע, להיכנס למקלט, אז אתה לא נכנס לבד. כל השכנים בעצם נכנסים למקלט. ויושבים ומדברים, ולפעמים אתה שומע את ה... יש את הקול הזה של האנשים ש... מה קורה לנו, מה קורה לכם. כאילו, יש להם את ההבדל הזה בין אתם ואנחנו. כאילו... אבל זה, אני אומר לך שוב, זה עניין של מנטליות. זה לא ש... אני כאילו אף פעם לא... אני בחיים לא יכול לשאול בן אדם מה העדה שלך. ואני מלמד בבית ספר שהוא מעורב. העצמאות שלי זה לעשות מה שאני רוצה, מבלי לעשות חישובים יותר מדי לאנשים, מבלי להסתכל מה יקרה. אני בן אדם שחי, אם המצפון שלי נקי, אני עושה מה שהמצפון שלי אומר. יום העצמאות. וואי, הגעת לעכשיו. זה... אני... אמנם אני חי במדינה הזו, אבל אני לא לוקח את, את היום העצמאות, כאילו שזה אמור להיות יום חג, מבחינתי זה לא. אני מכבד את, את היום הזה. כאילו, כמו שאני מכבד כל חג, או כל יום, ביום הכיפור. יום הכיפורים, כאילו אין לנו... את לא רואה נסיעות פה. וזה לא מתוך פחד או שזה אסור. זה מתוך כבוד. אתה נותן כבוד לבן אדם. אתה נותן כבוד לשכנים, לאנשים שחיים איתך פה. אבל לגבי העצמאות, אני אגיד לך, קצת קשה. מאוד. מאוד, מאוד. אני... וזה לא רק אני חושב. נראה לי 2 מיליון אנשים שחיים פה, זה חושבים אותה, אותו דבר. כי זה... אי אפשר לסמוך על דבר שאתה לא חלק ממנו. ב-1957 היה לי צו גיוס, ובגלל מלחמת מבצע קדש, הקדימו לי את הגיוס, ועוד לא הייתי בגיל 18 אפילו. אמא שלי, היא חיכתה לי בבית עם הצו, והיא אמרה לי, אתה בן יחיד, מה אני אעשה? אני... אין לי יותר ילדים. איך אתה תלך לזה, להילחם עוד בשריון? זה היה אז החיל הכי קרבי שיש. אמרתי לה, אמא, מהגרמנים יכולנו לברוח. פה אנחנו חייבים להילחם. זאת מדינתנו. אני זוכר אמא שלי בכתה. אבל אמרתי, אני הולך לשריון. אני הולך להילחם. לא יעזור שום דבר.
ולחמתי. לחמתי. שלוש מלחמות. זה חישל אותי מאוד, אבל אני בוכה מהר וגם צוחק מהר. אני זוכר לה את חסד נעוריה. בצלת, את ליל כלילותיה. הם יקליטו את זה. בצלת, עזוב אותם. לכתה אחריי במדבר. בצלת. בארץ לא זרוע. בצלת, איך הם יקליטו לי את זה? תעשה לי טובה, מספיק. זכרתי לך את חסד נעורייך. די. ליל כלולותייך. לכתך אחריי במדבר. זה גמרנו. בארץ לא זרוע. זה גמרנו? העצמאות שלי היא פה, איך אומרים? יש לי אישה נהדרת. יש לי ילדים נהדרים, ויש לי גם 9 נכדות ונכד אחד, ואני מאוד מאושר. את מסתכלת אחורה על החיים שלך, איפה היה רגע העצמאות שלך? שוויתרתי על לימודים, וויתרתי על עבודה. זה היה רגע שהרגש את העצמאות שלי, שעל זה אני מצטערת עד היום, ולא משנה מה שאני אגיד. זה, היום אין דברים כאלה. ילדה בת 17 וחצי מתחתנת, ואחר כך אסור לה לעבוד, צריך לשמור בבית על הילדים. זו עצמאות שלי. זה השטות שאני עשיתי. וזה עצמאות. אישה צריכה לעשות מה שהיא רוצה, אפילו אם זה בא על חשבון הרבה הרבה דברים. זו עצמאות של אישה. זה לא היום מה שאני עשיתי. ומה, למה את ויתרת? בצלאל לא נתן לי לעבוד וללמוד. זה האידיאל... די, אני לא רוצה לשמוע עכשיו. טוב, טוב, בסדר. וזה גמרנו, אני כבר 56 שנה גמרתי. היא דיברה על העצמאות שלי, ואמרתי שעל זה אני מצטערת. וזה סגרנו עניין. אבל היא גידלה 3 ילדים. די, גמרנו. אני יכול לשים את זה? לא, לא. לא. אסור לשים. אחרי זה נשים. זה טוב, אשתי קנתה לי, זה חם. חם מאוד אפילו. אם הייתי שם את זה, זה היה טוב, על הראש. מה זה היה ילד בדואי עם קיבוצניקים? תראי, אני זוכר את שושנה, אשתו של גבו, המטפלת שלי, שאני הייתי חולה, אז היא אמרה, אתה לא יוצא מהבית, אתה לא לומד, אתה לא הולך לעבוד, כי אני עבדתי מ-6 עד 9 בבוקר, תמורת זה שאני לומד. ואז ישבתי בחדר, והיא הביאה במגש ארוחת בוקר, והיא שמה את המגש על השולחן, ויצאה חוצה במהירות, שושנה. ובאה עם המטטה, רצה, אומרת לי, למה אתה שם? אתה חולה ואתה שם את הרגליים, יש לך שטיח, למה אתה שם את הרגליים על הרצפה? ואני כל כך זוכר את הדבר הזה, החיובי, זה כל כך טוב היה לי. זאת כמו אמא, ממש אמא. היא דאגה לי מאוד מאוד, שושנה. באמת, אני זוכר את הדברים האלה. אני לא יכול לשכוח אותם, לעולם. אין מסגד, מוזיאון. אדוני. זה מוזיאון, זה לא מסגד, אתה הבנת? לא, ואתה תשאל את הבעל הבית שלך, תראה שאני צודק. אני צריך להיכנס לראות מה קורה שם. לאיזה מוזיאון אתה רוצה להיכנס? לשם, למסגד, לא למוזיאון. אני לא מכיר בזה מוזיאון. אז אין לנו מסגד פה. זה מוזיאון. לא, זה מסגד, יש החלטה של בג"ץ. אז אני לא יודעת, אני בינתיים עובדת פה כמוזיאון, לא כמסגד. זה לא מוזיאון. זה, אם יכולים להגיד מיליון פעם, זה מוזיאון, זה לא מוזיאון. זה מסגד, מסגד, מסגד. 10 מיליונים, פיליונים. תראי, יש צריח שם. מה, זה לא טוב. אם היה נניח בית כנסת באחד המדינות של אירופה או של ארצות ערב, פגיעה כזאת, מה היו עושים היהודים? מה הייתה עושה ממשלת ישראל? מי אחראי עליה? חברת כיוונים. נו, אז תשאלי אותם. תגידי להם, יש פה נורי, רוצה להיכנס. בבקשה.
בג"ץ הסכימו ב-2011 שזה יהיה מוזיאון לתרבות האסלאם במאה המזרח. זו החלטה. זה מסגד. יש צריח, יש קופה. זה בניין של מסגד שלא מתפקד כמסגד. כאלה יש בכל העולם, גם בטורקיה. את לא יודעת שיש פה אלפים של מוסלמים, ערבים, בדואים, שרוצים להתפלל? יש חדרי תפילה בכל באר שבע, ואם הבדואים רוצים להקים לעצמם מסגד, שיקימו מסגד. לא זה. לא זה. אבא שלי אמר לי, אבא, אני לא רוצה שתדרוש בשבילי אדמה. אמרתי, אבא, אחרי 10 דקות שהוא נרגע קצת, אמרתי לו, אבא, אתה מתפלל 5 פעמים כמוסלם. אם יגידו לך, אנחנו נותנים לך את כל ארץ ישראל, כל פלסטין, ואתה לא תפסיק להתפלל. הוא אומר, אעוזו בילאה מן א-שיטאן, זאת אומרת, חס וחלילה. אמרתי, חס וחלילה, גם אני לא מוותר לדרוש מה שמגיע לי. אני אזרח ואני רוצה לדרוש מה שמגיע לי. וזה לא מגיע לבאר שבע, מגיע למוסלמים, להתפלל פה. המדינה השקיעה פה מיליונים בשביל השיפוץ. והמטרה היא שיהיה מוזיאון. לתושבי לא. מדינת ישראל כולם. ואפשר להתפלל גם? לא. בפנים? אסור. מנהלי, מנהלי, הלב מכתוב לי לפעולם הלב מכתוב לי לפעולם למיעה תאופיק. זאת זמרת עיראקית שמתה לפני אולי 80 שנה. וניח, קוט עזריירי. קוט עזריירי. יאללה, שתי שורות, שתי שורות. מונטרפי. רדנה כי אלי, רדנה כי אלי, רדנה ושנה כפוג אל רס, ושגד שי לחמל, יוולי. هذا المقدار بليا الله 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 عاملين ما له كروتي امسوف نحن اتفادت بالكوفه ذاتي بجلال ما شو كوريت عكمنا كذا دبل هكل بسدر هكل بشليت ابو خشم ما زي اتكمنا ده نوح لممسد شنشخ كذا بلي خدمه كان لاما بلي خدمه בלי חדמה. למה בלי חדמה? נכון. מה אתה נמצא בסטיו אקונומי הכי נמוך? מה אתה אומר בלי חדמה? יאללה, לך לישון. לך לישון, די לו. משה, אני אומר את הדעה שלי. אתה אומר את הדעה שלך, אתה אומר את הדעה של כולם. אנחנו תוצרת הלוואי של הממסד האשכנזי. היום. תגיד לי, תהיה פרופסור, מרצה באוניברסיטה, אני לא רוצה. אני לא אוותר על החברותה הזאת. אחי, זה הכיף שלנו. איפה הבמבה? יאללה לי, היפה, אחי, אני אומר, אחד על אחד. אין לך בעיה, הוא שם אותה בכיס. זו אבא הכי טובה בארץ. אבל כל אחד יש פה כינוי, אתה מה? מלך הפייסבוק. יש אנשים בפייסבוק שיש להם 5,000 חברים, ומגיבים להם רק 200. יש אנשים שיש להם 1,000 חברים ומגיבים להם 500. תגיד, מה זה הפייסבוק בשבילך? זה כמו משפחה. הפייסבוק זה כמו משפחה. אתה קם בבוקר, מיד מתחיל, פותח את הפייסבוק? לא בדיוק, קודם כל שותים קפה, מצחצחים שיניים, תוררים, בדרך לעבודה מגיבים, בהפסקה בעבודה אוכלים מגיבים. בערב באים הביתה, שותים בירה, מגיבים. מואל, סליחה, ישבת איתנו כבר שעה ומשהו, אה? 95%, הראש שלך במקום אחר, 5% פה. אם לא היה הטוסטוס הזה, נטו אתה איתנו, אתה רואה, זה הרסני.
זה לא הרסני. זה הרסני. רגע, רגע, זה לא הרס אותי אבל. זה הרס את החברה שלנו, נקודה. בסדר, לי לא. יפה. לך עשה טוב? נו, כן, רק טוב. אתה... רגע, רגע. מה עשה לך טוב זה בפייסבוק? מה אתה עושה בפייסבוק? אתה הולך למועדון... נו. שאתה לוקח 2,000 ו-3,000 שקל בכיס. לא חשוב כמה. ואתה הולך לבזבז אותם. זאתי תביא לי כוסית, והיא תביא לי כוסית, וזאת תביא לי כוסית. ואחר כך היא באה אליי הביתה. ואחר כך אתה בא... מה היא באה אליך ומה? בשביל לנצל אותך? לכי, הטמבל! מתי התאהבת פעם אחרונה? די, למה? יש יום שלא מתאהב. זה שאלה מכשירה. קראת ים סוף. אבל אני אענה לך. מתי התאהבתי פעם אחרונה? לפני חודש. אני אראה לך אותה אחר כך. כל הזמן, שהמקום הזה קוראים לו הגבול. אם אני עכשיו לוקח את הפיסטוק הזה ואני זורק אותו, שימו לב, לפה, עכשיו הפיסטוק בתל אביב. כלומר, הוא עכשיו עבר מדרום קוריאה לצפון קוריאה. אנחנו דרום קוריאה. אנשים מתונים, נכים, התל אביבים, אולם זה יפו, יפו, אנחנו רואים את היפויים, אבל התל אביבים שונים מאיתנו. אז איך הגעתם לכאן? אני בפרס הולכת נעליה כמיני. פתאום אחים של בעלי מכתב, מכתב, לא היה טלפון. מכתב, מכתב, תעבו בארץ ישראל. אחר כך לקחו אותנו לירוחם. וואו, איזה מקום לקחו אותי. מה היה שם? אדם, חולות, אנשים האלה, מטפחות, מרוקאים, משהו, זוועה. ואני בת כמה? בת 15. בת 16, ושתי ילדים. אני בת 13.5, הבאתי ילד. ילד הראשון? גיל 13. בת 13.5. היה מוות. אבנים, אנשים דתיים, פרימיטיביים, לא טובים. ואני ילדה לבשת מיני. למה את לבשת מיני? פה לא הולכים מינית. פה לא הולכים ככה. ולא מסתפרים. אוי, מה יהיה? איפה באנו? סבלתי ובכיתי וסבלתי עד שבאתי פה. אז איך את שמרת על כל המשפחה הזאת יחד? אני מכבדת אותם, אני מפנקת אותם. לפעמים אני קונה להם מתנה לילדים. אני אגיד לך, אמא, מה הסוד שלך? לאמא שלי יש סוד אחד, וזה נקרא קופתא. אמא שלי כל יום שישי. כל שישי. כל שישי, מאז שאני זוכר את עצמי, מאז ומעולם למעשה, עושה קציצות כאלה מיוחדות ביום שישי בבוקר. בעזרת הקציצה הזו, אנחנו נפגשים פה כל האחים, כל יום שישי. כל האחים, כל הנכדים. ואנחנו עבדנו זמנים טובים במשפחה. וגם טרגדיות עברנו במשפחה. יום שישי אחד, הלטי נרגה בפיגוע. רחל צ'רחי. רחל צ'רחי, שירה לנו שלושה ילדים קטנים. אני קמתי בבוקר, הכנתי קופתא, והייתי כולם באו. ואלי אמר, אל תעשה מי יבוא, אמרתי לו. הם דווקא היום באים אוכלים. ובאו. לא זלזלו בי. אני, העצמאות שלי הייתה ביום שעזבתי את הבית של ההורים שלי, זה היה ביום שהתחתנתי פעם ראשונה אחרי 31 שנים. זה היום הראשון שהרגשתי מה זה להיות עצמאי, מה זה לחיות מחוץ לבית של ההורים. אף על פי שצרום שהיה לי נורא נורא כיף וחם, אבל גם באותו יום הרגשתי שהוא שחרור מסוים. אני אין לי עצמאות עוד עכשיו. אני בן 55, אבא לתשע ילדים, 5 נכדים. אני הותח את הידיים של אמא שלי. כל מה שאני עושה, מה עשית? מה זה? אז אני, אין לי עצמאות. זה באמת. ואחרי זה אשתי. זה אמת? היי, למה עשית ככה? למה ככה? למה אתה לא מנקה לי? למה אתה... כאילו שוטר על הראש שלי. אין לי עצמאות, אבל אני מצטער. אין לו, אין לו, אין לו. עצמאות שלי, שברוך השם, יש לי ילדים. בית, מקום טוב. הייתי בג'נדם, יצאתי. במושב היה ג'נדם. יצאתי פה, תודה לאל, אבל לא טוב לי שבעלי הלך. העצמאות הפנימית, כאילו, הפנימית שלי,
היא נמצאת בשתי מקומות. היא נמצאת גם פה וגם פה בפייסבוק. זה העצמאות הפנימית שלי. העצמאות שלי כל החיים. אני חופשי, מאושר, חי כמו פרפר. את יודעת, השיר שהוציא אותו סמיר שוקרי, חי כמו פרפר, זה למי? והוא הוציא אותו בשבילי? אתה יכול לשים פה, זה, קוראים לו את השירים עכשיו, הוא כוסוך את הכל, ניתן לך בו, בתוך הראש עכשיו. הוא מאושר, הוא מאושר, הוא מאושר, הוא מאושר, חי כמו פרפר, חופשי או מאושר. כל חיי אני לבד, לא חייב לאף אחד. מעיר לעיר הולך נודה, על גבי תרמיל כבד. עם כינור בשק שינה, כשאגיע לכיכר, אכתוב לך, אכתוב לך מנגינה. הייתי פה, הייתי שם, כמעט בכל פינות עולם. ראיתי כל מיני אדם, ניסיתי להיות כמו כולם. יצאתי בימים לעבוד, שיהיה כוחה לחיות בכבוד. אך משהו בלבי קרה, כמו אמר לי אל תירה. עוד בן אדם כמו פרפר, כך כינור וכך נדר. זה לדרך שם, חי כמו פרפר, חופשי ומאושר.